שלום, שמי אלברט, אני רכז צבע 16 שנים באומסן. כשבא לקוח ומבקש צבע לקירות חוץ, זה כמעט 100% לקוח שיש לו בית קרקע. בכל מדינה משתמשים בשליכט צבעוני, שליכט אקרילי, זה חומר מצוין, שעמיד שנים בלי לשנות גוון. יש דרישות מיוחדות לצבע חוץ. עמידות בגשם, קרינה וחורף קיץ. חוץ מזה יש צבעים מיוחדים, הם גמישים. לפעמים בית, אין מה לעשות בזה, זה פיזיקה וזה זז. אנחנו רואים את הסדקים, סדקים נמיים, סדקים יותר גדולים על הקירות. לזה מומלץ לקחת צבע, שזה צבע גמיש. זה צבע שבסדקים, של 2-3 מילימטר רוחב, לא צריך לתקן בכלל. אנחנו צובעים בצבע מכסה את הסדק.